יש תופעה מאוד מעצבנת שאנשים פונים למעצבים גרפיים ודורשים מהם לעבוד במחירי רצפה. מתחילים להתמקח איתם. תראי, ההוא עשה לי פוסט ב1.50, בואי תעשי לי תמונה, עיבוד תמונה בפוטושופ ב5 שקלים. ומעצבים לוקחים את זה, הם לוקחים את העבודה כי זה מה יש להם. ומצד שני אומרים לי, מה את רוצה מהמעצבים האלה? זאת אומרת, הם רוצים לרכוש ניסיון, ביטחון, לקוחות, להשאיר את התיק עבודות שלהם, אז הם לוקחים כל עבודה. אז בואו נעשה הפרדה. זה בסדר שמעצב בתחילת דרכו יעבוד במחירים נמוכים או אפילו בחינם, כדי לרכוש את הביטחון, את הניסיון ולהשאיר את התיק עבודות. אבל זה לא בסדר שאנשים מנצלים את העובדה הזאת ומורידים אותם למחירים הזויים. אז מה אפשר לעשות? אם אתם מעצבים בתחילת הדרך, אז תעבדו ככה רק מול משפחה וחברים. תעצבו להם, תרכשו ניסיון, ביטחון, תעשירו את התיק עבודות וככה לאט לאט יהיו לכם לקוחות אמיתיים. ואז כשכבר יש לכם את הביטחון הזה, תצאו לדרך ותדרשו מחירים הוגנים בעד העבודה שלכם. אם כולם יפעלו ככה, העיצוב הגרפי בארץ יראה אחרת לגמרי.